יודע שאמרו לכם, ילדים יקרים, שהערפדים חיים חיי נצח, תמיד נשארים יפים, מושכים, מוצלחים, חזקים. זה נכון. אנחנו באמת לא מתים, אבל אנחנו מזדקנים. אני לא מאמין שאני אומר את המשפט הזה, אבל אתוס הוא ערפד מזדקן. השבוע למשל, היה משתה לאור ירח מלא. אנחנו ועוד עשרות נערות צעירות נעולים בתוך בית ספר גרין, מה יותר מושלם מזה? כל כך פניתי על הלילה הזה לחזור להיות צעיר כמו בכל הלילות שהיו לי פעם, ובסוף מה? מצאתי את עצמי גיבור המשתה, מציל שתי בנות אדם. בקיצור, באותו רגע הבנתי שעכשיו או לעולם לא. זה הזמן שלי לתפוס לי איזה תלמידה עסיסית, משהו מידיום רר כזה עם קצת פרנץ' פרייז, עם צ'ילי בצד, אולי קצת סלט עם חריים מאיזה היקרה טובה, איזה דג קטן, איזה סלט חצילי וגלידה אשכוליות דם. בקיצר, אני נכנס לכיתה הראשונה כלום, כיתה שנייה כלום, החדר של השרת אי אפשר להיכנס, מצחין מעובש, וזה מהשרת עצמו. אז הלכתי לגלריה לאומנות, שם בטוח אפשר למצוא תלמידות עסיסיות. ושם ראיתי אותה, עומדת לה ליד החלון בלי לזוז, קוראת רק לי. אתוס, עוד תנשך אותי, עוד תעניק לי חיי נצח, אני שלך. אתה לא יודע למה התקרבתי כמו פנתר בשקט בשקט. השיניים יצאו להם לאט לאט. הנשימות שלה השתלבו בנשימות שלי. הנה זה קורה. אני חוזר להיות הערפד שהייתי. אני חוזר להיות אתוס שכולם אוהבים לשנוא. לקחתי נשימה עמוקה, ואז תכירו, ורוניקה. האמת היא שהמפגש בהתחלה איתה היה קצת קשה, גם היא קצת נוקשה. אבל מצד שני, היא נעימה. ולכן החלטתי לבקש את ידה. בוא. אדון קצנל בוגן, אני רוצה לבקש את ידה של בתך ורוניקה. תודה. נתראה בחתונה. עד כאן הבלוג שלי להפעם. להתראות.